באופן כללי, כאילו גם כשאני כאן, הרבה פעמים אני מחפש כאילו איך אני יכול, רחוק לי וקשה לי להתמקד מצד אחד, ותוצאה שני רק פתאום מרים, ואז זה כבר באופן אוטומטי יורד. אבל אותו עיקרון של קראנו איתה אתמול, מטופלת. אני שם בעיניים עצומות, גם כשמרים את הראש, דרך אגב טריק טוב זה להרים את היד שהיד מובילה למעלה. לא מכאן, להיכנס פשוט לתת ליד לעלות, אני מתיישב איתי. עומד בשתי הרגליים. להתיישב, מקבל את הראש. חוק מתחת.